מה אתה אומר? אתה אומר... איך אני מסביר? איך אני מסביר לעצמי? כן. בדיוק. שמה שאני לומד כאן, זאת באמת האמת. כי אני חש... שבעבר. שבעבר, איפה שלמדתי עם כל המורים הרוחניים והספרים הרוחניים, שזה משהו אחר לגמרי, ושם זה השקר, וכאן אני לומד אמת. אבל להסביר את זה לעצמי בצורה מורחבת. היה אחד. שאמר, כל חייך הייתי בשקר, ועכשיו גיליתי את האמת שיש אליי. אמרו לו, אם כל חייך היית בשקר, איך אתה יודע שעכשיו אתה יודע את האמת? או אם כל חייך היית כל כך טיפש ורימית את עצמך יום יום, אז איך עכשיו אתה יודע שאתה אומר לעצמך את האמת? ועכשיו אתה משקר את עצמך עוד יותר. איך אני שאמר, 50 שנה הייתי בריאות משוגעים, ועכשיו נהייתי נורמלי. אמרו לו, לא, עכשיו נהייתי עוד יותר משוגע. בכל מקרה, אתה אומר, איך ידע בן אדם? שמה שהוא לומד פה זה האמת, איך ידע? גם כל השאלה, האם זה באמת האמת מה שאתה לומד פה? תראה, ברמה העקרונית, השאלה מה אתה לומד פה? עכשיו בוא נסביר מה אני מתכוון. מה שאני אומר עוד פעם זה לא מוחלט, זה באופן יחסי. תראה, אם אתה יוצא מנקודת הנחה שמה שלימדו שם זה שקר, ושמה שהם לומדים פה אמת, אז רוב הסיכויים שגם מה שאתה לומד פה זה לא אמת. למה? כי בעצם אתה עוד פעם נתפס לצורה ואתה אומר רק היא אמת, רק זה אמת, רק זה אמת, אז עוד פעם לא הבנת כלום. מה שאתה לומד פה, מה שאתה לומד פה, אתה בעצם לומד את הכל. מה אתה לומד פה? אתה לומד את כל הזוויות. אין פה זווית שאתה לא לומד אותה. אתה לומד את כל הזוויות, את כל הדעות, את כל הרעיונות, את כל השיטות. עכשיו, מה האמת? האמת בכלל לא קשורה למה שאנחנו מדברים. האמת נמצאת מחוץ, או שכל מה שאנחנו אומרים זה אמת, או שהיא מחוץ לכל מה שאנחנו אומרים. אתה מבין? עכשיו עוד פעם, אם אתה בא מנקודת הנחה שרק מה שפה זה אמת וקודם זה שקר, אז אתה עוד פעם נפלת במלכודת. אבל, מה אתה לומד פה? אתה לא לומד פה שרק פה זה אמת. כי אם אתה לומד רק פה זה אמת, אז אולי שם זה שקר. עכשיו, פה אתה לומד שהכל אמת. אבל למה זה גם שקר? כי פה אתה לומד שרק להגיד שכל אמת זה אמת, ולהגיד שרק אחד אמת זה לא אמת. מבית מסוים, לא משנה מה אתה לומד זה שקר, כי כל מה שאתה לומד זה מוגדר, אם זה מוגדר זה לא מחויב. מצד שני, היתרון היחסי של מה שאתה לומד פה, שבאופן יחסי פה זה לא בנוגד לשום דבר. אנחנו נותן לך פרספקטיבה של הדבר. בוא נלמד את ה... זה נותן לך פרספקטיבות. זה נותן לך פרספקטיבות. באמת הרבה דברים, נותן לך פרספקטיבות, עוד זוויות. זה לא אבל רק דבר אחד נכון. עכשיו גם קיבלתי פרספקטיבות. כן, אבל מה ההבדל? שבאופן יחסי, כשלמדת שם, הסבירו לך שרק זה נכון. פה מסבירים לך שרק זה נכון, אבל גם רק ההפך נכון. בהקדמה של הספר לא תלויים, עד שלא הבנת שההפך של כל מה שאתה קורא הוא נכון, וגם ההפך שלו נכון, ושאנחנו יכולים בזמנית, עוד לא הבנת כלום. הבנו, הבנו.